12. ניר פרידמן is in the house. Yes, yes, yes. Yes, מה yes, קורה, yes. חבוב? וואי, חיית חלום ותמיד אווירה טובה פה אצלכם. זה נכון. האם המיתוס פה. על זה שהשם השוונג של הפיתה לא אתה נתת ללהקה, אלא בשיחה מאוד מאוד אגבית עד כדי... שטוטית. איך אתה יודע? כן, הייתי, אכלתי פלאפל, כן. גדוש כזה, פיטה גדושה בכל טוב. היה פעם אכול כפי יכולתך, אתה יכול לתת ביס ועוד למלא, בשוק בצלאל שם. פיטה היא בעצם קערה שלוקחים ממנה. לוקחים, כן, וככה הייתי מאוד רעב ומיליתי ככה פיטה גדושה ונתתי את הביס הראשון, אז התיאבון... מתעורר, ואז הגיע מכר חביב שלי ושאל אותי, היי ניר, מה העניינים, מה שלומך? ואמרתי לו, בסדר, והסתכלתי על הפיתה, אתה יודע, כי זה היה... חשבת איפה יש לך ירוק? לא, לדבר או לתת ביס. כאילו לדבר, והתעורר התיאבון, ואז הוא שאל אותי, תגיד, אני מפריע לך בשוונג של הפיתה? ואז אמרתי לו, תשמע, תהיה לי להקה בקרוב, זה השם כאילו של הלהקה. אתם ב-95 הוצאתם את הדיסק הראשון. נכון. את האלבום הראשון. נכון. מה הייתם? כי זה, אתה יודע, לפי הסאונד, מי שאפילו עוצם עיניים ומקשיב, זה נשמע כמו להקה של כזה, של גראז', נכון? נכון, אז יפה שאת מתעניינת בסאונד, כי הקלטנו את התקליט הראשון על טווין של סרטים עוד. שזכיתי גם להיות בצד האנלוגי, לא רק הדיגיטלי, דיברתי על זה קודם, שזה מאוד יפה. איזה משקפיים, יא, אין דברים כאלה, עוזה, אין היום את הדברים האלה לראות. מה, זה מצולם בלונה פארק? כן, זכינו שאת יודעת, תפתחו לנו את הלונה פארק רק בשבילנו, זה די נדיר. היו זמנים טובים, והיינו שם יום שלם וצילמנו את הקליפ, את אוכלת מהצד שכתב אלדד זיו. והיה יום חם מאוד, זה לא רואים את זה, וביים את זה במאי אנגלי שבא במיוחד, אז הד ארצי החתימו אותנו, היינו... הייתה איזושהי תחרות כזו, נכון? נכון, באופן. לפני שנה קודם שהשתחררתי מהצבא מלהקת פיקוד הצפון, הייתה תחרות ברוקסן. רון, אתה זוכר את הרוקסן? היה מועדון. היה המקום. אבל זה היה של השווים, זה היה של הגדולים, ששם חנוך, כאלה. נכון. אבל בין לבין הם עשו תחרויות רוק של להקות, והייתה תחרות ב-93 של 40 להקות. מי סיקר את זה? זה נשמע לי כמו תוכנית הריאליטי שאמורה הייתה להיות. נכון, זה היה לפני כל התוכניות מוזיקה שדיברתם עליהם, ובאו באמת להקות שניגנו אמיתי ושרו אמיתי עם שירים מקוריים. ואני בכלל רציתי לטוס להוליווד, ללוס אנג'לס, ואמרתי, טוב, בוא נשלח קסטה לרוקסן, ואחרי איזה שבועיים עד שזה מגיע, ועד שזה רוני מהרוקסן צלצל אליי ואמר לי, אתם מופיעים בתחרות להקות, התקבלתם, ואז אספתי מהר את החבר'ה מהלהקה הצבאית, שניגענו באמת טוב, כי היינו 3 שנים, עבדנו בלהקה הצבאית. תראה איזה מדהים, התנועה של היד. עבדנו, נכון? עבדנו. אני יכול להגיד רגע על ניר פרידמן. קודם כל הייתי רואה אותו בסדרות, בצעירותי, כמובן. אני רוצה להגיד, אני באמת, קודם כל הוא זמר נפלא. תודה רבה. וגם מוזיקאי מצוין, זה חשוב לציין. ומה שאהבתי בו תמיד, שהוא שונה, הוא אחר, הוא מיוחד. וזה תמיד אני נמשך ל... אתה יודע, יש בו משהו, יש בו שיק ש... אין את זה אפילו היום, יש פה משהו שכמו סימפלי רד כזה. אתה מביא את הטלטלים. יש פה משהו מיוחד, שונה, אחר, ואני אוהב את זה. תראו אותו איך מתחמם על קווי השופט ריאליטי פה. ואני רוצה להגיד לך... יפה, יצא לו ריאליטי. באמת, עוד קצת. רגע, תחזיר אותנו לאותו היום להקות. קודם כל, תודה רון. אהבה, כיף. שמח לשמוע, ובואו נעשה דואט, כאילו. אופה. אין להקות. נכון, אז אני אומר לך שהיינו 40 להקות וניצחנו מקום ראשון, וכמו בסרטים, הטלפון התחיל לצלצל, הטלפון הקווי, כן, התחיל לצלצל, ופנו אליי מעד ארצי ותמירה ירדני ורונן בנטל ורוני מרוקסן, אמר אתם מופיעים ביום שישי הקרוב, שאז באמת רק שלום חנוך. עוד לא היה לכם שם? אני רשמתי השוונג של הפיתה על הקסטה עם שני שירים, לא היו שירים. והכל קרה מהר, אני חושב שאנחנו ההחתמה הכי מהירה שהייתה אז, ובאולפנים הכי שווים. מי ניצחתם נגיד, מקום ראשון, מי שם? היה אז... היה עוד שמות מוזרים ללהקות? תמיד, כן. קודם כל נקמת הטרקטור. אוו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 
אז שהיום הוא מוזיקאי גדול, אני תמיד לוחש לו באוזן. ניקו, התחיל לדבר. תשכח שאנחנו ניצחנו אתכם, הבסנו אתכם. והייתה תקופה מדהימה, את יודעת, זה 20 פלוס, 24, החיים פרוסים לפניי, החלומות הגדולים, כותבים ושרים על מה שרוצים, בלי לחשוב, ואנחנו עושים קאמבק בסוף החודש. שוב להגיד את זה. שזה לא יאומן. במסגרת מה? ב-27 לחודש, נכון? באוזנבר, בתל אביב. נכון, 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 אתם מוזמנים. אני רק הבטחתי סיפור קצר, כשאני הייתי בתיכון, הייתי במגמת קולנוע, ובסוף כל שנה היינו צריכים לעשות איזשהו פרויקט גמר. אז לקחתי ילדים, אח של חברים, שני ילדים קטנים, בערך בכיתה, בגיל 5-6, ופשוט המחזתי את אוכלת מהצד על ילדים קטנים. זה פשוט, אני חייבת למצוא את הקלטת. חינוכי. לא, הוא גנב לו את הצעצוע, והוא כועס עליו. אני חייבת למצוא את הקלטת הזאת. וואו. אבל בגלל זה אני יודעת את המילים בעל פה של אוכלת מהצד. אגב, זה בעיניי יכול להיות לי טיק טוק מטורף. וואלה. הכיצד את אוכלת מהצד. אבל רוק לא הולך טוב בסושיאל מידיה. לא, מה? סליחה, תלוי מאוד איזה. סליחה. רוק אנד רול היה ורוק אנד רול יישאר. יישאר, כן. ומוזיקה ים תיכונית הייתה ותישאר. יש מקום לכולם, יש מקום לטיק טוק, ויש מקום גם אתה יודע. אני רוצה שנייה לקחת את עולם המוזיקה ולהיכנס לאולפן מזווית אחרת. אתה עושה סדנאות דיבוב לילדים. נכון, אז היום יש לי גם אולפן הקלטות שלי, שאני הבעלים, במרכז תל אביב, ויש חנייה גם. איך הוא כזה? ויש חנייה? חשוב. שבאולפן אני בעצם יש לי כמה מוצרים שם. אחד המוצרים זה אני מעביר סדנאות דיבוב. יפה. לכל הגילאים, לכולם. סדנה חווייתית ומקצועית. טוב, אולי נזכה להיות איזה נבל סרט. לא, אבל מי שיש לו אבל היום אולפן, הוא מקליט פודקאסט. נכון, אז אני מקליט גם פודקאסטים. אתם מוזמנים שניכם להקליט אצלי פודקאסטים, כי המון המון פודקאסטים מוקלטים אצלי. גם הדר לוי ודרור רפאל, וגם נדב פרי מקליטים אצלי. בקיצור, אתה תחנת הממסר. נכון. אבל רון, אתה תבוא אליי גם לאולפן. בעזרת השם. שנינו נקליט שיר. ראיתם בוודאי את הבחורה השקטה והסבלנית שיושבת כאן איתנו, אלמה כאן, ככה נקלט בעולם.